במקורותינו נאמר עשה לך רב. הכוונה, לך הזכות לבחור מי יהיה הרב שלך. וכך באמת היה במשך 2000 שנה. אנשים ניסו כדת משה וישראל, שמרו כשרות, נימולו, קימו בתי כנסת, כוללים, בתי מדרש. 1.1 מיליארד שקל בשנה יוצאים על תקציבים לרבנות ולמועצות דתיות. ובתמורה אנחנו זכאים למגוון שירותים מייעוץ הלכתי ועד ליווי וטיפול בכל טקסי מעגל החיים היהודי, ברית מילה, חופה ואפילו 2 ביקורים של רב בזמן שיבה. נשמע לכם הזוי? למרות ההוצאה האדירה, מעטים צורכים את השירותים הללו, גם בקרב הדתיים ואפילו בקרב החרדים. אנחנו מעדיפים את הרב שאנחנו בחרנו על פני זה שמונה על ידי המדינה. לעומת זאת, בארצות הברית, אחת המדינות עם הפעילות הדתית הכי עשירה בעולם, ההוצאה הממשלתית על שירותי דת היא 0. כפייה דתית מובילה לחיכוכים מיותרים בין הזרמים הדתיים השונים ובין הדתיים לחילוניים. הציבור מבין היטב את הבעיה. 57% בעד הפרדת דת ממדינה. 62% מאמינים שהיחסים בין דתיים לחילוניים לא טובים. 64% בעד מתן אופציה לנישואים אזרחיים למי שחפץ בהם. לא מאמינים? תראו את יום כיפור. אין חוק, ואף אחד לא נוסע. 94% עורכים סדר פסח, 97% מתקינים מזוזה בפתח ביתם, ו97% מהגברים היהודים נימולים, בלי שום עזרה והתערבות מצד הממשלה. במרץ אומרים שהם בעד הפרדת דת ממדינה, אבל בעצם הם רוצים להחליף את הרבנות בוועדה בין דתית שתחליט על סל שירותי דת, במימונו הנדיב של משלם המיסים כמובן. מפלגות המרכז פשוט מעדיפות להישאר עמומות. כולם צריכים להיות בפיקוח של משרד החינוך. ויש את אלו שרוצים להעביר את הרבנות לידיים אחרות. והמפלגות הגדולות, אין הסיבה שאנחנו נמצאים במצב הזה מלכתחילה. אנחנו בעלי ירוק, הרשימה הליברלית, מאמינים בחיה ותן לחיות. אנחנו נילחם בכדי להפסיק מימון פעילויות דת על חשבון משלם המיסים. אנחנו נפעל לאפשר נישואים אזרחיים לכל החפץ בהם, לרבות זוגות חד מיניים. אנחנו נפעל לביטול הרבנות הראשית, ביטול המועצות הדתיות ולבסוף סגירה מוחלטת של המשרד לשירותי דת. אנחנו נתמוך בהפעלת תחבורה ציבורית בשבת ולא על חשבון הדתיים. עלי ירוק, הרשימה הליברלית, היחידים שבאמת יפרידו דת ממדינה.